שלום לכם. ברוכים הבאים לאתר של בית הספר להסמכת מאתרים. אני מתכבד להזמין אתכם לקורס ראשון מסוגו בישראל, קורס לאיתור נזקי מים. בקורס הזה אנחנו נלמד את כל רזי המקצוע ואת כל הסודות שיש למאתר שלנו להציע לכם מהניסיון שלו ומהידע הכללי שלו. הביקוש למקצוע הזה הולך וגדל, ורק אצלנו תוכלו ללמוד את המקצוע הזה בצורה נכונה, שאתם בטוחים שכל מה שאתם לומדים אצלנו זהו ידע ודאי שמגיע מניסיון של שנים מאת המרצה שלנו, מר מאיר לוזון. בסיומו של הקורס, כל חניך מקבל תעודה מטעם בית הספר להסמכת מאתרים ומטעם איגוד המאתרים והטרמוגרפיה בישראל. הצטרף אלינו כדי ללמוד את המקצוע של המחר וכדי להתפרנס בכבוד.